השאלה שהייתה, שהופיעה בתוכי, זה מה יגרום למישהו לרצות לוותר על השליליות, על התגובתיות, על הכאב בתוכו? לחשוב על זה, לא? לא אם אני מכור לזה. ברגע ברגע שיש לי זיהוי שאני רואה שזה שליליות וזה לא משנה, והשליליות ממשיכה לעלות, אני מזהה שזה שליליות שזה לא משנה, והיא ממשיכה. בוודאי שאני אצא אוקיי. כשאני לא מזהה, אז אני בשליליות, אני לא... גם כשמזהים כבר את השליליות. כן. אם אני מכור לאיזה משהו, למחשבה, הרי זה הכל התמכרות, הצמדות לעוד מחשבה, שהיא מולבשת על סמלים שונים, נכון? אז זה יכול להיות, אחד זה לעשן, אחד זה לאכול מתוק, אחד לאכול... פחמימות, אחת זה ל... לא יודע מה, איזה התמכרות. לשתות אלכוהול או סמים. מה בעצם יגרום לתודעה להפסיק את ההתמכרות? אני הייתי אומרת, כשאתה מודע לזה, כאילו כשאתה מבין שזה לא טוב לך. אוקיי. מצד שני זה רצון כלשהו, זה תנועה כלשהי. בסדר, רצון, הרי ברגע שאני רוצה אלכוהול, בשביל להפסיק את זה, יהיה לי רצון חדש, נכון? אז זה או אני רוצה להיות נקי מהאלכוהול, אני רוצה לשקם את הכבד, אני רוצה... להרגיש יותר טוב, אני רוצה שהחיים שלי יחזרו למסלולם, כי אולי כל החיים שלי נהרסו, אני רוצה לשמר תא משפחתי, כל אחד, נכון? רק מה יקרה לתודעה בשביל להבין שאת זה היא לא רוצה? שזה לא אמיתי, אבל זה בעצם משחק כלשהו שמשתעתע לך. היא רואה שזה לא טוב בשבילה. ההרגל הוא... היא מתחלה לעמוד מול ההרגל. זה הרגל לשתות. זה התמכרות. אוקיי. זה מפסיק התמכרות, זה... להתבונן בזה, להתבונן. במה? בפגמים, ואיך זה נראה. זה להתבונן בפגמים. רק באופן מודע להסתכל בפגמים, יגרום לתודעה דחייה מזה. תראו, אנשים עם התמכרויות, אחד הדברים שעשו זה לדוגמה, אם התודעה לא הייתה יכולה להצליח לראות את הפגם, היו כל מיני סיטואציות. נגיד מישהו היה עושה איזה פעולה והוא כבר ראה שזה הרסני, הוא לא יכל, היו נותנים לו להריח משהו מסריח, מאוד מאוד מסריח, שהיה לו דחייה. כל פעם שהיה עושה את הפעולה הוא היה מריח את המשהו מסריח. כשהוא עשה את זה מספיק פעמים, כשהוא רצה כבר לעשות את הפעולה, הוא היה לוקח ומריח את המסריח, בתוכו נוצרה מה? דחייה. איך שהוא חשב את המחשבה, אפילו ישר זה היה לו אסוציאציה של מה? של הריח שגרם לו להרגיש בחילה.
אתם חושבים שהוא היה לו רצון להמשיך לעשות את זה? הוא השתחרר מההתמכרות. למה התודעה ממשיכה להיצמד? כי איפשהו היא תופסת אסוציאציה חיובית עם זה, למרות שזה שלילי. באיזשהו מקום היא עדיין חושבת או מרגישה שזה טוב. מה זה אומר? למה קשה עם הסם או עם אלכוהול? כי למרות שזה הרסני, יש זיכרון שגם נעים. נעים. כי אם הייתי כל פעם שהוא איכשהו היה לוקח את הסם, הייתי מחבר לו ריח מסריח שישר היה לו עושה בחילות לשעה, כן? איכשהו הוא לא משנה, מעשן, מזריק, לא בולע כדור, עכשיו הייתי דוחף לו איזה משהו, שאיכשהו היה מריח את זה, הוא היה מקבל בחילות ומקיא. אז בכל השעה הזאת, במקום שהוא היה בהיי, הוא היה מקבל בחילה ומקיא. כמה פעמים אתם חושבים התודעה הייתה ניגשת לזה עוד פעם? אם זה היה באופן עקבי, מה פתאום, לא הרבה. לא בשום פנים ואופן. לא רק זה, היא נוצר כזה דחייה, שגם אם התודעה תחשוב זה טוב לה, היא לא יכולה לעשות את הפעולה. אם זה יתחבר לבחילה ותחושה רעה, אין סיכוי. רק זה עוד פעם אנחנו יכולים ללכת ולראות, רק להבין דבר ראשון את המנגנון. בשביל שהתודעה תפסיק להיצמד למחשבות ולפגמים, זה רק אם היא תזהה שזה מה? שזה רע, באמת. בלי שום זיכרון יותר, או דמיון, שאריות כאלה שהיא מדמיינת שזה טוב לה, נעים לה, כיף לה וכזה. אז בסדר, אני יכולה להבין את זה עם שנים ואופר, אבל איך אני עושה את זה עם הרגלים ממחשבות רעות? זה אותו דבר. ואני שמה מול האף שלי כדי להסיק את זה. לא הבנתי את האנלוגיה פה, שכן הבנתי, אבל איך עושים את זה בפועל? יכולה לראות שיוצא לי מזה שאני צודק, או שיש לי איזה חוזק מזה, או איזה מין עוצמה, הנה. איזה מין, ויש בזה משהו כזה, הנה. דרמה, יש הנה. בזה דרמה. עכשיו תיאר בעצם למה את מכורה לזה. נכון. אני לא רואה את זה שאני בתוך ההתמכרות. אוקיי, אז את בעצם... סובלת ונהנית בו זמן. אז השאלה, את נהנית יותר. את נהנית יותר, זה אומר, עד שלא תראי את הפגמים של זה, וכמה כואב זה, וכמה רע זה, וכמה גרוע זה, וזה כמו רעל, אז לא תפסיקי. גם לא את תשמרי את זה. בעצם, לפני רגע, תיארת למה את מכורה לזה. כי זה לא לשליליות, זה לעוצמה המדומה, לכוח, לאשליה. כמו שאני בקרס על החיים שאני על עצמי, אז אני לא מרגישה שיש איזה... יש כן, יש את האגו שמרגיש שהוא... מה? מה שאתה מדבר עליו, שהוא אמיתי. כן, אני כועסת על עצמי, שאני כועסת על עצמי, ואז אני כועסת על עצמי, אז יש אגו שמרגיש שהוא נורא אמיתי, הוא מכור לזה, הוא רוצה את זה. כי אם הוא מרגיש אמיתי, מה התחושה? קיימות. רק איך זה מרגיש? מה אמרת? קיימות. קיימות. רק איך זה מרגיש? תבדקו. אפילו כשאני מרגיש שאני קיים בתור אגו, איך זה מרגיש? נפרד. בודד.
להבין. כל פעם הבנתי, ראיתי, נתן לעצמי ציונים. כאילו, מחזק את עצמי. כמו לגו כמו, לדימוי כמו מינים. דוהר כמו על איזה סוס, עד שמעלפים את הסוס ואני יודע, אני רואה שזה לא כדאי לו להיות בתוך הסיטואציה הזאת. כי יכול להיות שיש יותר תחושה של חיות, יותר נוכחות לכאורה, ויותר ריגוש. Excitement. לא קשה אם אנחנו רואים שזה מדומה, שזה לא, אין שם באמת נוכחות, אין שם באמת עוצמה, אין שם באמת ריגוש, ריגוש זה מתח. מה זה אומר? במידה וזה מופיע וזה קורה, בזמן אמת יש לכם לראות את הפגמים. רק שתסתכלו באמת אתם תוכלו לראות את הפגמים. כי ההרגל הוא להאמין שזה משהו שהוא משרת באותו. זה מתחיל להיות שאפילו להביע דעה, כמו מישהו או חברה עושה משהו רע, אפילו לגעת ברעיון הזה, זה גם. כי זה בעצם כאילו משהו אחר אמור לקרות. וכאילו שיש טעויות במציאות, וכאילו שאני יודע מה הכי טוב חוץ ממה שקורה. וזה ישר מייצר ויכוח עם המציאות. מה זה אומר? אני לא רוצה זה, נכון? כי אם אני מסתכל על משהו קרע, מההרגל אני לא רוצה אותו. רק כשאני אין חלוקה בתוכי, אז אין טוב ורע. זה מה שקורה. כן, יש שלווה, יש הרמוניה, יש קבלה, יש שקט, יש חופש. אז אפילו לגעת בדיבורים כל מיני אפילו על זה יכול להיות, ומביעים דעה, לא משנה איזה, כבר ככל שחשים שרואים, זה פגם. זה פשוט פגם. כשאני רואה שכאילו לא מוצא חן בעיניי, משהו שקורה. שיש לי דעה על מה שקורה, לא יחד עם מה שקורה. כן, ברגע שיש דעה. יש לי תמיד דעה. העניין הוא ככל שאת תראי את הפגמים בדעה ומה קורה בתוכך, אז בעצם גם שם
זה יהיה אימנות מלהמשיך את זה. אני דיברתי על נואנס פשוט כל כך מופשט ש... אני הבנתי את זה עכשיו. זה כאילו זה אמור להיות אחר. כן, ואני יודע מה הכי טוב. בהתחלה, כשעושים עבודה, אז הכעסים והדרמה וכל המתח, אז זה נראה, זה הדבר. ואז זה מתחיל להיות מעודן, פחות מזה, אז עדיין זה נואנסים יותר עדינים. גם אותם יש לתפוס ולראות. ואפילו זה רק רעיון וישר חשים ש... אופ, זה בכלל יוצר איזה אשליה כאילו זה אמיתי. זה מחזיר אותנו לסיבוב מההתחלה, השאלה מה יגרום לי לרצות לוותר על השליליות. שאני אראה יותר את הפגמים של זה, יותר מהר, אני אפסיק להזין את זה. זה לא אומר שזה יפסיק לעלות. זה יותר מהר, אני אפסיק להיות בתגובה לזה, שרוצה עוד מזה, או רוצה פחות מזה. וזה ימשיך לעלות כל עוד, זה טעון בשביל להשתחרר. רק שזה עולה. ואני לא רואה את הפגמים, אני מזין את זה, זה אומר אני נותן לזה אוכל, משמר את זה, דואג לזה טוב טוב, שזה יעלה, שזה יעלה יותר, שזה יהיה ביותר עוצמות, שזה יהיה ביותר אינטנסיביות. ברגע שאין אנרגיה, מה את מוכנה לשנות, גם כשזה, גם לצאת מחוסר הנוחות, בשביל שהאנרגיה תיבנה. ואת מוכנה לכל דבר נראה כאילו יש מחיר. מה את מחיר שאת מוכנה לשלם בשביל זה? ולשלם זה לא בכסף.
מה את מוכנה לעשות בשביל שיהיה לך יותר אנרגיה? התחושה היא שהרבה. ואם את מוכנה לעבור דרך חוסר האנרגיה, לרדת למטה בשביל לעלות למעלה. לא, זה סתם רעיון. למטה למעלה זה רק רעיון פרשנות. אין לי אנרגיה, יש לי אנרגיה. עניין, מה התודעה מוכנה לשנות? והאם היא הולכת, עוד שאלה שעולה בתוכי, האם היא הולכת לשנות את זה כי היא מנסה לעשות, לתקן, או היא הולכת לשנות אורח חיים? האם היא הולכת לתקן בעיה? האם היא הולכת לשנות אורח חיים של עצמה? תפיסה, התייחסות, אורח חיים. כששאלת את זה, מה שעלה בי זה לתקן טעות, למרות שאני מבינה שזה לא נכון. אין, זה לא מחזיק, זה בסדר. אני מבינה את זה. אין, זה דיאטות, ככה מבוססות, זה יש למישהו קנדידה, זה אומר אני אעשה תזונה, שלושה ימים, שבוע, חודשים, וזהו. הם באשליה פשוט, כי מפוקסים, כבר התודעה התרגלה לנס קפה, צ'יק צ'אק. אפילו את זה קשה לזה להיגמל עם זה. ממה? מנס קפה. כי את לא רואה את הפגמים. אנחנו חוזרים, הכל זה יפקס, גם על אוכל, בגלל זה אני אוהב את השינויים באוכל. כי הם מעלים מלא תגובתיות וזה יראה לך את המקומות, איפה יש לעשות עבודה מנטלית. אז זה לא האוכל בכלל, זה עבודה. והגוף מקבל את הבנפיטס, זה לא אפילו אין. שהוא החפץ הכי חשוב, בביבקה כבר קראנו, האובייקט הכי חשוב, שאותו מזניחים בעיקר, גם בגלל שיש הרבה חושך סביב הנושא, זה הגוף. ובלי הגוף אי אפשר להשתחרר מההזדהות עם הגוף. זה הכי... הגוף זה לא מי שאני, ובלי הגוף אני לא יכול להשתחרר מההזדהות שאני גוף פיזי. זה עוד פעם, מה יגרום לי לרצות לוותר או לשחרר את השליליות? או להשתחרר מאיזה מצב מסוים של חוסר אנרגיה וכבדות? או להשתחרר ממצב שהוא פיזי, או משהו שאני מדמיין שהוא בעיה, שגורם לי סבל. זו שאלה שכל אחד יש לבדוק בינו לבין עצמו, ואז לראות מה הוא מוכן לעשות. כי גם כשהוא יבין, עכשיו זה דורש גם שלב הבא, פעולה. כי העבודה הזאת היא לא פסיבית, זה דורש פעולה, פעולה מנטלית ופיזית. מה זה שונה מהתנגדות למציאות? כי אתה נלחם במשהו. לא נלחם בשום דבר. לא נלחם. מה שעולה בזה, נלחם בזה. במה? במה להילחם? נלחם בזה, בכל מיני כלים. בואי נסתכל על היפות. איך את הולכת להילחם בדיוק? בוא נאמר, מה שהצלחתי להבין, חלק מהעניין, למשל, לשנות תזונה. אוקיי?
בשביל לשנות תזונה, אתה צריך לשנות בעצם כל מיני דברים באורח חיים שלך, אתה צריך את ה... אתה צריך אנרגיה בשביל לשנות דברים. לא. איך לא, איך? רק רצון. ואז זה לא אומר שאתי פחות עייפה. יכול להיות שאתי הרבה יותר עייפה. רק את עכשיו תפגשי גם את זה, ותעבדי גם עם זה, ותתמסרי, רק את תביני שהמגמה היא מגמה שיכולה להוציא אותך, לשחרר אותך מהמצב הזה. אותו דבר עם התודעה. זה שעושים עבודה, זה לא אומר שיותר שליליות ויותר תגובתיות לא תצוף, ויותר כעסים. רק זה התהליך שהוא יהיה ניקוי בשביל שחרור מזה. אותו דבר. כי אם תלחמי עם זה, את לא תצליחי. כי אם מישהו בא הנה ובא, מתחיל לעשות עבודה, ופתאום הוא חווה כל הצפה של תגובתיות, ומרגע, באתי הנה בשביל להשתחרר מזה, פתאום אני חווה יותר תגובתיות מקודם, אני הולך מפה. אם הוא לא מבין, מבין שזה חלק מהתהליך של ההתנתקות, הוא לא בוגר מספיק, מנטלי, הוא לא בשל, שזה בסדר. זה לא מלחמה. מלחמה כל המפסידים. להתחיל לראות בבהירות את המציאות כמו שהיא, זה התמסרות. וזה לא אומר שזה לא יכול להיות דינמי. אפשר לחקור מחשבה בהתנגדות. ואפשר לחקור במחשבה כהתעניינות. אפשר לשנות תזונה כי אני לא רוצה את מה שקורה, או אפשר לשנות תזונה כי מעניין אותי להתבונן על התהליך בתוכי. זה, אני חוזר ומשתף, זה הכל איך ניגשים לדבר. מה הגישה של התודעה, איך היא ניגשת לזה? אם היא ניגשת, וואו, יהיה קשה, עוד לפני שזה היה קשה, אז היא מפחידה את עצמה. ואם היא ניגשת לזה ולא נבהלת כשזה גם מאתגר וקשה, אז היא מתייחסת לזה כמעניין. מעניין להתבונן על זה. זה די מעניין. כל מיני דברים קורים. מה בו לפעמים בין זה לזה? כי דקה או שתי דקות זה יכול להיות מעניין איך זה, מעניין מה קורה. אני רואה לתודעה שלי, ואחר כך היא נכנסת שוב להרגלים שלה, ואז אומרת, מעניין פתחת איך שזה, אם זה מעניין או לא. כאילו, ההתמכרות, כאילו מושכת חזק מאוד בחזרה למטה, שהיא נמצאת שם. בסדר, אז היא נמצאת שם עד שפתאום אתם בא לשושב זולה. כן, לא להקשיב לקול הזה. תתחילו לעשות הבדלה. יש מקומות שאל תקשיבו לקול הזה. אל תיתנו לקול הזה, אם כבר מכירים אותו, לנהל אתכם. זה לא אומר שהקול הזה לא יעלה. השאלה אם אתם תקשיבו לו. כשיושבים ועוצרים, הקול אומר, עכשיו די, שיגמר, אני רוצה ללכת. האם אתם מקשיבים לו? או כמו שהוא עלה, הוא ככה נעלם. וזה הכוח גם של הישיבה או העצירה. כי הקול הזה עולה ועולה ועולה, ככל שבעצם מקשיבים לו בלי שום התייחסות, הוא אין לו כוח יותר. שזה מתייחס. כן. מקשיבים בלי התייחסות. זאת אומרת, רואים את זה כמו שזה. אז אין לו כוח יותר. ואז אין לו כוח, די נמאס לי כל מיני מחשבות כאלה. אז לא מתייחסים לכל הזה. רואים אותו. ואז גם לא מתייחסים, או ששואלים שאלה אחרי זה. מי אני בכלל? מי אני בלי המחשבה הזאת? ואם אני לא אקשיב למחשבה הזאת, איך אני אפעל עכשיו? ו
ואם זה היה הרגע האחרון בחיי, מה הייתי עושה? איך הייתי פועל אחרי הכל הזה? או הייתי חופשי ממנו? ואני לא מדבר שאני... תראו, אם את בתודעה עדיין, כל מה שמניע אותה זה... זה שיהיה לי נעים לי, אז זה חוסר בגרות, כן. זה כמו אם אני מתנשא עם אוכל, זה לא שההתכווננות זה שהאוכל לא יהיה הכי טעים. רק אם אני עושה ניסוי ואני מעוניין ללמוד משהו כתוצאה מזה, לא מעניין אותי אם האוכל טעים או לא טעים. אני יותר ממוקד על הניסוי ולהישאר קרוב למשהו שאני עדיין אין לי ניסיון ולא למדתי ולא... וזה לא, לא נהייתי אומן בזה, מאשר מה תהיה התוצאה אם טעים לי. כי אם לא טעים לי ואז זה משנה לי ואני עושה מניפולציה על משהו שיש לי לדבוק, אני סטיתי רק בגלל לא אוהב את זה, לא בא לי על זה. רק אז זה לא אולי ייתן לי את התוצאה שמישהו אחר כבר גילה ועשה עשרות שנים או מאות שנים או אלפי שנים. כן, ככה אנחנו, התודעה גורמת לסטייה. היא לא משאירה דברים מדויק. כי העדפות שלה. אז עוד פעם, אין מוצאה בנעים לי או לא נעים לי. אז זה משנה. וגם כל דבר שאני לא אוהב אני יכול לאהוב. וכל דבר שאני אוהב אני יכול להפוך אותו ולא לאהוב. אני אוהבת יותר גלידה, אבל אני אוהבת את המשפטה. זה גם החיים בחלום הם כאלה שפעם זה יותר ופעם זה פחות. מה זה משנה? אני בכלל לא יודעת אם זה טעים או לא. לפעמים משהו יכול להיות טעים יותר, ומשהו יכול להיות טעים פחות. לפעמים ישיבה היא איכותית יותר, ולפעמים הישיבה היא איכותית פחות. לפעמים חקירה היא איכותית יותר, ולפעמים חקירה היא איכותית פחות. השינוי הוא כזה, הוא לא קבוע, הוא משתנה, כלומר, שינוי הוא בגלי, התנועה היא גלית. אז זה לא לראות את ה... את התנועתיות כמו שהיא, ולהלביש לה דברים שהם דמיוניים, אין להם שום קשר לתנועה עצמה. ואז אם מפסיקים את המשחק הזה, להזין אותו, אז גם הרבה יותר שווה נפש, וזה לא אומר שלא יכול להיות משהו שהוא... הוא... אפשר ליהנות בלי להיצמד לזה. אפשר ליהנות בלי שלהיות... זה עכשיו המניע. כי אתה מבין שאין שם באמת... שיש מניע, זה כבר לא... אין את הדבר הממשי גם ככה. זה אומר, אתה לא מחפש הצלה, שחרור, חופש, או נחמה בשינוי. כי אתה מבין שאין את זה שם. רק זה לא אומר שאתה תלך להיות במקום שהוא במזבלה, או תלך לפארק שיש שם פרחים ואגם וציפורים.